שמי אזברגה רוסון, אני במקור מהצפון, מכפר טובא זנגריה. עברתי לדרום לפני 16 שנה. התחלתי מיד לעבוד כאן בסורוקה במיון, ונשארתי במיון עד הרגע הזה. יש לי 4 בנות מקסימות. אני גרה ברהט. בהתחלה גרתי איזה 2-3 שנים בערך בבאר שבע, ואחרי זה בנינו בית ברהט ועברנו לשם. התחלתי לעבוד כאן בסורוקה לפני 16 שנה. אחרי זה התקדמתי לאחראית חדר טראומה כאן במשך שנה. אחרי זה סגנית של אחות אחראית במיון. אני באה לעבוד כל פעם כאילו מחדש כאן ונפעמת מחדש, וכיף לי בעבודה עם כל הקשיים. וכשאני מדברת על הקשיים זה כל מיני, אם זה מבחינת עומס של מטופלים, אם זה מבחינת חוסר צוות, אם זה מבחינת סתם משמרת קשה. אבל זה מסתיים, הולכים הביתה ומתחילים עוד יום חדש. אחרי שאני חוזרת הביתה, יש לי את המשפחה שלי, את הנסיכות שלי בבית, אז מתחילים עם המשפחה. ממשיכים את היום, אבל מתחילים אותו עם המשפחה. אז כמו כל אמא, כן לבשל וכן לגדל וכן לחנך וכן לשבת על שיעורי בית וכן קלחות וככה חיים. בעוד 10 שנים, בוא נגיד, אני רוצה שכן המון דברים ישתנו ברהט. למשל, אני אתן דוגמה, סתם חוגים ברהט, שהבנות שלי רצו ללכת לכיוון המוזיקה ולנגן, אז כן הייתי חייבת לקחת עוד זמן מהזמן שלי ולהביא אותם לבאר שבע כדי להשתתף בחוגים. גם כן אני זוכרת שהיו קטנות, גם כן רצו בלט, שזה לא היה ברהט, אז גם כן הלכתי ללהבים. אז כל הזמן אני מחפשת כאילו מסביב לרהט דברים שאני צריכה אותם וצרכים שהבנות שלי מבקשות. אם זה מקובל שאישה תצא פשוט ברחוב בשביל לעשות ספורט או ללכת ברגל ולשבת בבית קפה, אין דבר כזה. יש בתי קפה לגברים ברהט. אם אני רוצה לשבת בבית קפה, אני הולכת לבאר שבע. למשל, הנה עכשיו יש לי דייט עם חברה שלי ואני כאן לבית קפה. זה לא קורה ברהט. אני מקווה בעוד 10 שנים כן אפשר באמת לצאת ולשבת בבית קפה, לשתות איזה נס, איזה קפה, ובכיף כזה.